שלום רב לכם, היום ה-25 למלחמה באוקראינה, בעוד דקות אחדות יחל נאומו של נשיא אוקראינה וולודימיר זלנסקי באוזני חברי הכנסת. אנחנו נעביר את הנאום הזה כאן בשידור חי ומתורגם. אנחנו מיד עוברים אל דפנה ליאל. דפנה, ההכנות בכנסת הושלמו. כן, ההכנות בעיצומן, חברי הכנסת מתחברים, אם תרצה מחוברים, גרסת הכנסת, בזמן שאנחנו מדברים, כל אחד ממקום מושבו, חלק מהמשרד, חלק אפילו מהרכב, ונכון לעכשיו, עודד, בזמן שאנחנו מדברים, 100 חברי כנסת כבר התחברו, היחידים שבסימן שאלה הם חלק מחברי הכנסת של הרשימה המשותפת, ועוד חבר כנסת אחד שנמצא בטקס בפריז, בינתיים מענות מרשימה מאוד, גם ראש הממשלה בנט ושר החוץ לפיד צפויים להתחבר מהלשכות שלהם, הנאום צפוי להתחיל ממש עוד 4 דקות. דפנה, תודה רבה. יש עוד חבר כנסת אחד, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, הוא כאן באולפן, אבל הוא מיד יוצא לחדר שלי כדי להתחבר אל הזום, אל הנאום הזה. עכשיו אל לי נעים, בחיקר רבימה, גם שם יוקרן הנאום הזה, וכבר נאספו שם לא מעטים, לי. נכון מאוד, עודד, יש כאן מאות מפגינים שהגיעו לכאן לפני כחצי שעה, התאספו כאן, ואתה יכול אפילו לשמוע את הקריאות, סלאבו אוקראין, תחי אוקראינה, הגלורי של אוקראינה, זה הקריאות שאנחנו שומעים כאן, וממש בעוד זמן קצר, נאומו של הנשיא זלנסקי, בשידור חי, ממש על הקיר שמאחוריי, הקיר של הבימה, בעוד זמן קצר הוא מתחיל, ואנחנו נוכל להעביר לכם את הדברים. ואנחנו נשוב גם אליכם שם בחיקר בימה. לי, תודה. נאומו של הנשיא זלנסקי משודר גם בלביב שבאוקראינה. שלום לשליחנו גלעד שלמור שם. שלום עודד, אני נמצא במשרדי חברת ההייטק ישראל IT, חברה שלמעשה פתחה את שעריה והסבה את עצמה מחברת הייטק למעין מרכז לקליטת פליטים. הפליטים שנמצאים כאן, ונבקש מנועם הצלם להראות לנו, הם הגיעו לכאן, הם פליטים שהם בעיקרם יהודים, חלקם ישראלים שחיים כאן, ונמצאים כאן למעשה בדרכם לארץ. בעוד כמה רגעים על הקיר הזה שמאחוריי, נאומו של זלנסקי יוקרן, אנחנו כמובן נשאר כאן עם התגובות של הפליטים לדברים שיאמרו ממש ממש בקרוב על ידי נשיא אוקראינה, עודד. תודה רבה לך, גלעד. נינו אבסדזה, אני מוכרח לשאול אותך, הנשיא פוטין יושב במוסקווה, הוא שומע, הוא יודע, הוא מודע לנאומים הללו של זלנסקי? הוא בוודאי מודע, אני לא בטוחה, עודד, אני לא רוצה לאכזב אותך, לא בטוחה שהוא דווקא רואה עכשיו את התוכנית, אבל ללא שום ספק, לא יפה מה שאמרתי, ודאי. אבל ללא שום ספק, בעוד שעה או שעתיים, הוא יראה גם את התוכנית וישמע גם את הנאום הזה. אני לא יודעת אם זה בשידור חי, זה הכל, כן? הוא ישמע, הוא ידע, ליד זה אני חייבת לומר, כנראה זה לא ממש יצבן אותו, לא משנה מה יהיה זלנסקי, כי כבר יגיד יותר ממה שהוא אמר. למה? כי הוא לא רואה במדינת ישראל חלק מאותו המערב הקולקטיבי ההיסטרי שבכל מחיר מבחינתו רוצה להפיל את רוסיה. חבר הכנסת יולי אדלשטיין, לפני שאנחנו משחררים אותך ללכת ולשמוע את הנאום בזום, זה אירוע יוצא דופן. קודם כל, שיש נאום של נשיא זר אל הכנסת בישראל, אמנם הכנסת בפגרה, לכן זה יהיה בזום, אבל זה אירוע חשוב. זה אירוע חשוב מאוד, מה גם שבשבועות האחרונים זלנסקי נאם בפני מספר פרלמנטים חשובים, כולל הקונגרס האמריקאי, כולל הפרלמנט האירופי, פנה גם לכנסת ישראל. חבל שזה יצא בפגרה והאירוע בזום, אבל עדיין אני חושב זה לא ממעיט מחשיבות האירוע. אנחנו מיד נשחרר אותך ואתה תחזור אלינו בתום הנאום הזה. לי נעים, אני מי שנוספים עוד ועוד אנשים לראות ולצפות ולשמוע את הנאום הזה בחיקר הבימה. נכון, עודד, למרות הקור שיש כאן, הנוכחות מרשימה של מפגינים, אתה יכול ממש לראות, זיו הצלם מזיז את המצלמה, לראות את כמות האנשים שהגיע, וגם את השלטים שחלקם נוסעים איתם. יש כאן שלטים שמשווים בין פוטין להיטלר, ושלטים שלמעשה אנחנו רואים תמונות של צלבי קרס על דמותו של פוטין, וגם שלטים שיוצאים נגד מדיניות הממשלה הנוכחית, המדיניות של שקד וקבלת הפליטים מאוקראינה. אנחנו שומעים כאן גם לא מעט אנשים שמאוד מאוד כועסים ונרגזים על הנושא הזה. רוב המפגינים שאנחנו משוחחים איתם כאן הם דוברי השפה. יש כאן גם מפגינים שלא אוקראינים שהגיעו לתמוך במהלך הזה, ואנחנו שמענו כאן לפני זמן קצר את חולדאי, ראש עיריית תל אביב, שקורא למעשה למדינה ולממשלה להגיד שיש כאן רע מאוד ברור וטוב ברור, ובעצם רומז
שהמדינה צריכה לעשות יותר ולנקוט עמדה חד משמעית ולהיות בצד הנכון של ההיסטוריה לטובת אוקראינה. אחרי חולדאי נעם כאן גם שגריר אוקראינה בישראל, שנרגש מהתמיכות שהוא מקבל והתמיכה הרבה שיש כאן בציבור. ובעוד זמן קצר נאום בשידור חי של הנשיא זלנסקי, אנחנו מבינים שהוא לא צפוי להיות תוקפן, אלא דווקא ינסה לרתום את טובת הציבור ואת הכל הציבור בישראל, גם ידבר, יזכיר כנראה את זה שיהודי, כך מאמרים לפחות מקורבים אליו, גם ידבר ויגיד תודה על הסיוע של בנט עד היום, גם על בית החולים שמוקם ברגעים אלה ממש על אדמת אוקראינה, ביד בעוד זמן קצר, אנחנו נשמע אותו מכאן עודד. לי, תודה רבה לך. דפנה, אז הכל ערוך ומוכן שם בכנסת, חברי הכנסת מחוברים אל הזום, הנה המסך, ואוטוטו יחל הנאום. כן, גם המספרים הולכים ועולים. עכשיו כבר מדובר על 106 חברי כנסת שהתחברו לנאום הזה, מחכים לתחילת דבריו של זלנסקי, וצריך לומר שקדם לאירוע הזה דרמה מדינית, לא פחות, שלמעשה משקפת את המורכבות שישראל נמצאת בה. כמובן שהאוקראינים רצו מליאה מלאה, standing ovation, מחיאות כפיים, וקיוו לקבל הכרה הרבה יותר משמעותית מכנסת ישראל, אבל בשילוב של שיפוצים ורצון לא להרגיז את פוטין יותר מדי, הוחלט בסופו של דבר על המעמד הזה. קדמו לך גם שיחות עם השגריר הרוסי, שבעצמו הבהיר ליושב ראש הכנסת מיקי לוי, שהוא מצפה שתינתן איזושהי הזדמנות לחברי הכנסת לשמוע גם את הצד הרוסי, בוא נאמר שהוא הנהן בנימוס. אבל אין ספק שהאוקראינים היו רוצים לראות אירוע קצת יותר מכובד, קצת יותר רחב כיף ממה שאנחנו רואים עכשיו על המרקע. אז אנחנו ממתינים כנראה עניין של דקה או שתיים עד שהנאום הזה יחל. ערד, העובדה שזלנסקי נואם היום לירושלים במשך השבוע שעבר באי אילו פרלמנטים לא בלתי נחשבים, כמו הקונגרס בארצות הברית והבונדסטאג בגרמניה, זה לא מפריע לפוטין להמשיך ולתקוף ברחבי אוקראינה? בשטח לא קורה שום דבר. זה הדבר המהותי, העיקרי, שזלנסקי כן יכול לעשות. מכיוון שלמרות שהרוסים לא מתקדמים בשטח, למרות שהאוקראינים עושים עבודה יפה, עדיין הנזק שנגרם לאוקראינה הוא גדול מאוד. אוקראינה מתפוררת במלוא מובן המילה, הופכת להיות איי חורבות. רוסיה רחוקה, רוסיה גדולה. הסימפתיה נמצאת עם האוקראינים, אבל ההצלחה כרגע, למרות כל מה שאנחנו רוצים לחשוב, נמצאת עם הרוסים. איליה אקסלרוד, אתה חבר, ידיד של וולודימיר זלנסקי, לפחות מהתקופה שבה הוא היה קומדיאנט, שהוא היה סטנדאפיסט. מה עובר בראש של האיש הזה כשהוא, הנה, יש לו קהל, והוא מופיע, אבל בנסיבות רעות מאוד? קודם כל, זלנסקי הוא הודע בכך שהוא ממש ניזון מהדת הקהל, גם בתור פוליטיקאי, כבר נתן רעיונות בנושא הזה, ולכן הוא משתמש בכלי הכי חזק שלו. הוא יודע לייצר אמפתיה כלפיו, כלפי המדינה שלו, והוא פונה לא סתם לפרלמנטים, הוא פונה דרך הפרלמנטים לאנשים. הוא נלחם פה נגד הזמן. בעצם אנחנו מתרגלים לזוועות שאנחנו רואים, והוא רוצה להרים עוד הפעם את הנושא הזה על סדר היום, ולפנות ללבבות של הישראלים, כי הוא יודע שבמדינות דמוקרטיות, הציבור יודע להשפיע על הממשלות. בהחלט. אז אנחנו רואים בתמונה השמאלית את מה שקורה בחיקר הבימה. יש אהדה לעניין האוקראיני, בלי ספק, המונים נוספים שם כדי לבוא ולצפות ולהאזין לנאום. ובמסך, בחלק הימני, אנחנו רואים את מסך הזום של חברי הכנסת. דפנה, מספרם של המצטרפים בין חברי הכנסת עולה בכל חצי דקה. כן, הולך ועולה, כבר מדברים על 112 מתחברים, כנראה, כמו שזה נראה כרגע, רק חברי הכנסת של הרשימה המשותפת בחרו להחרים את האירוע. היו להם דיונים קדחתניים בימים האחרונים, מה לעשות באשר לאירוע הזה, איך לנהוג, ובסופו של דבר, כמו שאנחנו רואים, נראה שהם בחרו לא להגיע. חבר הכנסת עופר כסיף נימק את זה בפשעים שעושים האוקראינים בבדלנים הרוסים בשנים האחרונות, אבל שמעתי גם נימוקים אחרים מחברי הכנסת של חדש, ובעיקר העובדה של זלנסקי הוא תומך עקבי של מדינת ישראל, גם בהחלטות האום, גם במדיניות שלה ביהודה ושומרון, ולכן הם לא רואים צורך לתת לו לגיטימציה, גם בשעה הקשה הזו שעמו למעשה נקטש על ידי הרוסים.
נינו? אתה יודע, אמר איליה על הרגש, וזלנסקי, חוץ מזה שהוא שחקן מדהים, ואני רואה את הסדרות שלו כמעט כל לילה, הוא, חוץ מזה, הוא יודע מה לדבר. תראה, באמריקה הוא מדבר על הטעויות של האמריקאים. פרל הרבור, ספטמבר 11, באירופה הוא מדבר על הטעויות ופונה לרגש, ומזכיר לגרמנים את חומת ברלין. כנראה, אם אני הולכת לפי אותה לוגיקה, כאן בארץ, במדינת ישראל, נשיא יהודי של אוקראינה יפנה לרגש של עם היהודי ושל מדינת ישראל. אבל תכף נראה. כן, חייבים להגיד שבדרך כלל הנאומים שלו... הוא עומד בזמנים. עומדים בזמנים, כן, אני לא יודע, אני השבוע השתתפתי בשבוע שעבר באיזשהו כנס זום בינלאומי שהייתה עליו השתלטות של האקרים רוסיים. אז בוא נקווה שבגלל זה, זאת אחת הסיבות שמנסים למנוע דברים כאלה ולמנוע אי-נעימות מן הסוג הזה. חייבים להגיד שזלנסקי כל הזמן מדבר, גם היום. הוא נותן רעיונות ל-CNN, מחר הוא ידבר, או מוחות, ידבר בפני הפרלמנט הצרפתי. הוא כל הזמן מדבר, זה הנשק החזק שלו, כפי שאמרה נינו, זאת החוזקה שלו, הוא מצליח לרתום את דעת הקהל. הבעיה היא שהאויב שנמצא מולו, האויב האכזר שנמצא מולו, לא אכפת לו מדעת קהל. אני לא משוכנע עד כמה הוא באמת מתעדכן ואכפת לו מה זלנסקי אומר לפרלמנט הזה או אחר. אנחנו שומעים הרבה דברים על פוטין, על החיבור שלו למציאות. בואו נשמע את יושב ראש הכנסת. מכובדי נשיא אוקראינה זלנסקי, חבריי השרים וחבריי חברי הכנסת, אני מתכבד לפתוח את האירוע המיוחד הזה ויוצא הדופן הזה שנערך לראשונה בתולדות הכנסת. ברצוני להודות לך, אדוני הנשיא, ידיד ישראל, על שאתה מכבד אותנו בנוכחותך ומפנה זמן בימים הקשים הללו כדי לדבר בפני חברי הכנסת והממשלה בישראל. בתוקף תפקידי כיושב ראש בית המחוקקים של מדינת ישראל, אני מבקש להביע הזדהות עם כאבו של העם האוקראיני המותקף בביתו וסובל אבדות קשות בגוף ובנפש, ולשלוח מכאן מירושלים, בירתנו, תנחומים למשפחות הקורבנות והנפגעים האוקראינים במלחמה. כפי שאמרתי בשיחתי עם יושב ראש הפרלמנט האוקראיני, ההתקפה הרוסית על אוקראינה מהווה הפרה בוטה של הסדר הבינלאומי, וצריך לעשות הכל כדי להביא כמה שיותר מהר להפסקת האש ולסיום המלחמה. ברוח חזון הנביא ישעיהו, וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. כולי תקווה כי מאמצי התיווך של ראש הממשלה בנט וגורמים בינלאומיים נוספים יישאו פרי ויביאו לסיומה של הטרגדיה שעוברת על העם האוקראיני. ידידי מכובדי הנשיא זלנסקי, לכבוד הוא לי להעביר כעת את רשות השידור אליך. בבקשה, אדוני הנשיא. дуже дякую. Шановний пане спікере, члени кнесету, шановний пане прем'єр-міністр Беннет, дуже дякую за підтримку. Шановні члени уряду держави Ізраїль, всі присутні, гості, народи Ізраїля, українська та єврейська громади завжди були, і я впевнений, будуть дуже переплетеними, дуже-дуже близькими. Завжди житимуть поряд і відчуватимуть разом і радість, але разом і бід. Тому я хочу вам зараз нагадати слова однієї великої танки, яку ви дуже добре знаєте, слова Голди Меєр. Вони дуже відомі, їх усі чули. Мабуть, кожен єврей, багато-багато українців також. І точно не менше росіян чули ці слова. Ми хочемо жити. Наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не дуже багато простору для компромісу.
Мені не треба вас переконувати, наскільки переплилися наші історії, історії українців та євреїв в минулому і зараз, у цей страшний час. Ми в різних державах і абсолютно в різних умовах. Але загроза одна і у нас, і у вас – тотальне знищення народу, держави, культури і навіть імені України і Ізраїлю. Я хочу, щоб ви відчули все це. Я хочу, щоб ви задумались про цю дату, про 24 лютого, про початок цього вторгнення. Вторгнення Росії в Україну. 24 лютого. Цей день пічі увійшов в історію. І обидва рази як трагедія. Трагедія для українців, для євреїв, для Європи, для світу. 24 лютого 1920 року була заснована Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, НСДАП. Партія, яка забрала мільйони життів, знищила цілі країни, намагалась вбити народи. Через 102 роки, так само, 24 лютого, був відданий злочинний наказ про початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Вторгнення, яке забрало вже тисячі життів, мільйони людей залишило без дому, зробило їх вигнанцями на своїй землі та в сусідніх країнах, у Польщі, Словаччині, Румунії, Німеччині, Чехії, прибалтійських державах та ще у десятках різних країн світу. Наші люди зараз розкидані світом. Вони шукають безпеку, шукають, як лишитись у мирі, як колись шукали і ви. Це вторгнення Росії в Україну. Не просто військова операція, як це подають в Москві. Це масштабна і підла війна, направлена на знищення нашого народу, знищення наших дітей, наших сімей, нашої держави, наших міст, громад, нашої культури і усього, що робить українців українцями. Усього того, що російські війська зараз руйнують свідомо на очах цього світу. Саме тому я маю право на цю паралель і на це порівняння нашої історії і вашої історії. Нашої війни за своє виживання і Другої світової війни. Послухайте, що каже Кремль. Просто послухайте. Там звучать навіть терміни такі, як, які звучали тоді. І це трагедія. Коли нацистська партія йшла в Європу і хотіла знищити все, знищити всіх, хотіла підкорити народу і не залишити від нас, від вас нічого, і навіть імені і сліду. Вони називали це остаточним рішенням єврейського питання. Ви пам'ятаєте це? І впевнені, ніколи не забудете. Але почуєте, що звучить зараз в Москві. Почуєте, як там кажуть знову ці слова. Остаточне рішення, але вже по відношенню, так би мовити, до нас, до українського питання. Це прозвучало відкрито. Це трагедія, ще раз говорю. Це прозвучало на нараді в Москві. Це доступно на офіційних сайтах. Це цитувалося у державній пресі Росії. Москва так і говорить, без війни проти нас вони не змогли би забезпечити остаточне рішення нібито для своєї безпеки. Так само, як це говорили 80 років тому. Народи Ізраїля, ти бачив, як російські ракети вдарили по Києву, по Бабиному Яру. Ти знаєш, що це за земля. Там поховані більше 100 тисяч жертв Голокосту. Там давні київські кладовища, там єврейські кладовища. Туди вдарили російські ракети.
народу Израиля. У перший же день цієї війни російські снаряди вдарили по нашому місту Умань. По місту, яке відвідують десятки тисяч ізраїльтян щороку для паломництва на могилу Цадика Нахмана. Що залишиться від всіх таких місць в Україні після цієї страшної війни? Я впевнений, що кожне слово мого звернення у ваших серцях відгукується болем. Бо ви відчуваєте, про що я говорю. Але чи можете ви пояснити, чому ми і досі звертаємось до всього світу, до багатьох країн про допомогу? До вас звертаємось про допомогу, навіть про елементарні візи. Що це? Байдужість, розрахунок або посередництво без обрання сторони? Я залишу вам вибір відповіді на це питання. Я зауважу лише одне. Байдужість буває. Розрахунки, вони часто помилкові. А посередництво може бути між державами, але не між добром і злом. Кожен в Ізраїлі знає, що ваша протиракетна оборона, вона найкраща, вона потужна. Кожен знає, що ваша зброя сильна. Кожен знає, що ви молодці. Ви вмієте відстоювати свої державні інтереси, інтереси свого народу, і ви точно можете допомогти нашому. Захистити наше життя, життя українців, життя українських євреїв. Можна довго запитувати, чому ми не можемо отримати від вас зброю, або чому Ізраїль не ввів потужні санкції проти Росії, чому не тисне на російський бізнес, але відповідь все одно обирати вам, шановні брати і сестри, і вам з цією відповіддю потім жити, народи Ізраїлю. Українці зробили свій вибір. 80 років тому рятували євреїв, і тому серед нас є праведники народів світу, народи Ізраїля. Тепер і у вас є такий вибір. Дякую вам. Дякую за все. תודה רבה לך, אדוני הנשיא, על שכיבדת אותנו בנוכחותך והשמעת את הדבריך הנוקבים בפני חברי הכנסת והממשלה בישראל. כך עושים ידידים. אני מתפלל להפסקת אש. אני מקווה מאוד שבהזדמנות הראשונה נזכה לארח אותך בירושלים, בירתנו, לביקור רשמי בכנסת ישראל. מי ייתן? חבריי השרים, חבריי חברי הכנסת, תודה רבה לכם על השתתפותכם ועל הכבוד שהבאתם לבית הזה. שלום מירושלים. זהו אם כן הנאום של הנשיא וולודימיר זלנסקי מקייב אל חברי הכנסת בירושלים במקומותיהם השונים באמצעות הזום. דפנה ליאל, נפתח את הסבב שבעקבות הנאום איתך. כן, קודם כל הנאום של זלנסקי בפני כנסת ישראל, אולי בגלל שהוא נעשה בזום, היה קצר יותר, אפילו באופן משמעותי. במקומות אחרים בעולם הוא היה בסביבות ה-25 דקות, כאן זלנסקי יותר ממוקד, ובעיקר עורך את ההקבלה בין הקמת המפלגה הנאצית, מדבר אפילו במונחים של הפתרון הסופי. היה חשש בכנסת מהדבר הזה, שכן לא מעט חברי כנסת מאוד מסתייגים מההשוואה הזו, עם כל ההזדהות והצער מהמלחמה הנוראית באוקראינה. בכל זאת הם רואים בשואה אירוע חד פעמי ומסתייגים מההשוואה. בכל זאת זלנסקי בחר לצעוד בדרך הזו. בסופו של דבר עודד הייתה היענות די מרשימה מצד חברי הכנסת, 119, אבל הפוטנציאל היה גבוה יותר. אם השרים שאינם חברי כנסת בגלל החוק הנורווגי יכלו גם להגיע ל-140 משתתפים, זה בסופו של דבר המספר שהחליט להצטרף לזום הזה עם זלנסקי. על חברי הכנסת של המשותפת אנחנו יודעים, אני מניחה שעוד כמה חברי כנסת לא יכלו להצטרף בגלל נסיעות מעבר לים וכדומה. תודה רבה לך בשלב הזה, דפנה. נינו, איך את מתרשמת? הנשיא זלנסקי משתמש במונחים שהוא מבין שמדברים אל השומעים שלו בישראל. הפתרון הסופי. אומן, כמובן נזכיר, בביאר מזכיר את הקמת המפלגה הנאצית בפברואר 1920.
תשמע, מצד אחד באמת נוכחות מרשימה אין מה לומר, מצד שני נאום בהחלט, כנראה בגלל הזום, הרבה יותר קצר ממה שחשבתי, כי יש לנו ניסיון והוא דיבר יותר ארוך במקומות האחרים, הרבה רגש. מה שחשבנו ובצדק מבחינתו, הוא בסיטואציה שאין לו כעת כלי אחר. לגבי ההשוואות, הרי למה הוא רוצה להשיג? שזה יהיה נאום אנטי-רוסי נטו לחלוטין. אז כשהוא מדבר על השואה, ועל הנאצים, אז יש כאן קצת בעיה, כי במדינת ישראל כן יודעים קצת גם על הצבא האדום, וליד זה, ליד זה, הוא מרגיש והוא יודע שהוא בצד הטוב של ההיסטוריה, ואני חושבת שאנחנו נתנו על התחושה הזאת גם בכנסת וגם בהפגנה שיש כעת בכיכר הבימה. בדיוק לשם אנחנו עוברים עכשיו, לי נעים, איך היו התגובות לדברים משם? כן, עודד, קודם כל הנשיא התקבל כאן בתרועות רמות, שמענו פה קריאות, תמיכה ועידוד בנאומו של הנשיא זלנסקי כמה פעמים, ויש גם אנשים שמאוד כועסים על המדיניות של הממשלה, איתנו נמצא אלכס, שאלכס משפחתו עכשיו באוקראינה, אלכס, מה דעתך על הנאום של זלנסקי? דעתי הנאום של זלנסקי, הוא צודק ב-100% מה שהוא אומר, ואני חושב שבנט, כראש הממשלה צריך לעזור, אני לא מבין באיזה צד אנחנו, הפוטין הורס ביתים, בתי חולים, בית יולדות, ואנחנו יושבים בשקט, זה בדיוק כמו חמאס וחיזבאללה. אז לא הבנת, אנחנו חברים של חמאס וחיזבאללה, איפה אנחנו? מה, איפה המדיניות שלנו? אנחנו עם פוטין שרוצח ילדים ונשים ברעיון? אתם לא מבינים מה קורה פה? אתם אין לכם מושג מה קורה פה, מה אתם יושנים ולא יכולים לקחת צד? תיתנו להם כיפת ברזל, תעזרו להם עם מה שאתם לא יכולים. נכון, עזרה הומניטרית של 100 טון זה מאוד יפה ומאוד טוב ממדינתנו, אבל צריך להתעורר. המשפחה שלך נמצאת שם ונלחמת, ואיך אתה מרגיש שאנחנו לא מגינים עליהם מספיק לטענתו של זלנסקי? אחיינים שלי במלחמה, הם בקבע שם, בצבא האוקראיני בקבע. הם כאילו חתומים על קבע, הם נלחמים שם. אני לא יכול לדבר על זה ולא יכול לתמונות גם, אבל יש לי. ואני חושב שזלנסקי צודק, ואנחנו צריכים להיות חברים של אוקראינה, וכמובן של... זה לא רק שחברים של אוקראינה, זה ארצות הברית, זה אירופה, זה הכל. אז פשוט הוא מפציץ ערים שלמים, הוא מחק ערים שלמים, ילדים, נשים ברעיון, ואנחנו יושבים ומחכים. מה אנחנו מחכים? מה מצבם של המשפחה? מה הם מספרים לך משם? מספרים שכל הזמן יש הפגזות ויש כל הזמן מתים וממש תמונות נוראיות וכואבות וקורות את הלב. ואני כואב לי שבמדינה שלנו, שאנחנו יודעים כל כך יפה, ללחם עם חמאס ועם חיזבאללה, ואני לא מתבייש להגיד, פוטין זה חמאס וחיזבאללה, וצריך לחסל אותו, ואנחנו יושבים בשקט. תודה רבה לך. בקושה. תודה, תודה. אתה יכול לראות עוד את אנשים פה ניסרים מאוד לאור המדיניות של הממשלה ונאומו של זלנסקי, עד כאן מכיכר הבימה. לי, תודה רבה לך. חבר הכנסת יולי אדלשטיין האזין לנאום, חזר, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות, ומיד נשוחח גם איתך, נדבר גם על השבוע החורפי שצפוי לנו, ונברר אצל בני כבודי, האיש של הפקקים, מה קורה ממש עכשיו בכבישים עם סיום הלוויה של הרב קניאבסקי. מיד חוזר. כן, שמענו את נאומו של נשיא אוקראינה, וולודימיר זלנסקי, לפני דקות אחדות, מקייב אל חברי הכנסת שהתחברו בזום. הנשיא זלנסקי משתמש במונחים שהיו מיועדים בדיוק אל הכתובת שאליה הוא ייעד אותם, כמו הפתרון הסופי. הוא הזכיר את אומן, עיר שיהודים רבים באים אליה. הזכיר את בבי יאר, את התקיפה של האתר בבבי יאר, וכמובן את הנדודים של העם יהודי שחיפש לעצמו בית אחרי מוראות השואה. חבר הכנסת יולי אדלשטיין, אתה האזנת וצפית בנאום הזה. גם לך הוא נראה שונה מהנאומים שראינו אותו נועם לפרלמנט הבונדסטאג הגרמני, לקונגרס האמריקני? כן, לצערי, אני אומר לצערי, כי אני חושב שזלנסקי יוצא מתוך הנחה שבישראל מבינים את המצב היטב. והגמגום שלנו, של הממשלה, והשתיקה שלנו בנושא הזה לא נובעים מחוסר הבנה, אלא מהחלטות בעיניי מאוד לא מוצלחות, לשחק אותה מן האום, להמציא את העניין הזה של תיווך כתירוץ לכל דבר, למה אסור להעביר סיוע ולמה אסור לומר דברים חד משמעיים. ואני חושב שזלנסקי די קלט את זה, ולכן הנאום היה קצר, דיבר קצת על הרגש, ואם אתה שואל אותי,
התמונה של 120 חברי כנסת על המסך הייתה אולי תמונה יפה, אבל הוא הרבה יותר דיבר מעל הראש של חברי הכנסת לאזרחים. אלה אנשים שהיו בכיכר אולי. אלה אנשים שהיו בתל אביב. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו לגבי הביקורת שלך על ההליכה על החבל הדק. אתה לא שלם עם זה שמדינת ישראל מביאה בחשבון שצריכים לשמור גם על מערכת היחסים המאוד רגישה עם הרוסים? המערכת היחסים בוודאי מאוד רגישה, זה נכון, אבל אני חושב שאנחנו לא יכולים להיות במצב כמדינת ישראל, שאנחנו מצד אחד כל הזמן חוזרים על אותו מסר כשאנחנו מותקפים. אנחנו לא נלחמים רק בשבילנו, אנחנו נלחמים בשביל העולם הדמוקרטי כולו, מול התוקפנות של, במקרה שלנו, ארגוני טרור או רודנים מן האזור, וכשהדברים האלה בדיוק, אומר ראש עיריית קריב קליצ'קו, אנחנו כאילו פתאום איבדנו את מכשיר השמיעה ולא שומעים. אז אני חושב שבאיזשהו שלב אינטרסים הם חשובים מאוד, אבל בלי ביסוס מוסרי של כל החיים שלנו כאן, אנחנו לא נגיע רחוק. כמה קל באופוזיציה. דפנה ליאל, גם את מקבלת, איך לומר, תגובות לא קלות על הדברים הללו ששמעו חברי הכנסת. כן, בהחלט. אפשר לומר שיש לא מעט חברי כנסת שחשו אי נוחות. חשבו שזלנסקי הלך צעד אחד רחוק מדי עם ההשוואה כל כך חד משמעית בין אירועי מלחמת העולם השנייה והשואה לבין המלחמה עכשיו באוקראינה. למשל, אנחנו רואים תגובה של חברת הכנסת אורית סטרוק שאומרת, ליבנו, תמיכתנו, מאמצנו עם העם האוקראיני, מכאן ועד ההשוואה לשואה, המרחק רב, זה לא במקום, אסור לנו להסכים לכך. תגובות ברוח דומה של חברי כנסת נוספים מהמפלגה שלה, ומצד שני יש גם חברי כנסת כמו אלי אבידר ויאיר גולן, שמצטטים את האמירות של זלנסקי על כך שישראל לא יכולה להיות אדישה, וצריכה להושיט כתף בצורה משמעותית יותר לאוקראינה. תודה רבה לך, דפנה. עמית, איך אתה התרשמת? תראה, קודם כל, באמת זה לא נאום שיועד לחברי הכנסת. לראיה ממדיו, הצנועים, 10 דקות, זה נאום שאתה נושא בטלוויזיה ולא נאום שאתה נושא בפרלמנט. זלנסקי מכוון יותר לאנשים בחיכר הבימה ולאנשים בטלוויזיה, מאשר לחברי הכנסת אצל מיקי לוי. זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא, שאם ישראל קיוותה להיחלץ מהמתקפות האוקראיניות באמצעות התיווך, אז אפשר להכריז על כישלון המשימה הזו, לפחות ברמה הציבורית. שתי המשימות, גם התיווך וגם ההיחלצות. כן, חכה, התיווך, לך תדע, אולי תוך שנתיים, שלוש. אבל בנושא הזה, זלנסקי נושא דברים מאוד חריפים, צריך להגיד למען ההגינות, ובכל פרלמנט ופרלמנט אמר שהמדינה שבפני חברי הפרלמנט שלה, הוא נועם, אינה עושה מספיק, בהקשר הישראלי צריך להגיד, הוא נכנס חזיתית בתיווך עצמו, הוא אומר, התיווך הוא בין טוב, בין מדינות, לא בין טוב ורע. והדבר הנוסף הוא, ולדעתי זה דבר שצרם במיוחד, הוא הפייק ניוז על השואה. פשוט ההיסטוריה מומצאת, שבמסגרתה מי שהזין לנאומו של זלנסקי, יכולה בטעות להתרשם שהאוקראינים, כל מה שהם עשו בשואה, במיליונים זה לעזור לנו. עכשיו, נכון שיש 2,000 ומשהו חסידי אומות עולם אוקראינים, אבל זה כי חלק נכבד מהשואה הרע באוקראינה, יש גם הרבה אנשים שלא. והרבה יותר שלא, לא סתם חברי כנסת תוקפים את זה בדקות האחרונות. אילי, אתה אומר לי שפעם ראשונה שאתה רואה את זלנסקי עצוב. לפחות בתקופה הזאת של המלחמה, ראיתי אותו בכל מיני מצבים של אטרף מטורף, של התלהבות, אבל כרגע זה איזשהו סוג של ייאוש. אני חושב שהוא פנה באמת לישראלים שנמצאים עכשיו בכיכר, ורואים גם בטלוויזיה, אבל מאלה שצפו בו בזום, הוא נראה שלא ציפה לשום דבר יותר, והוא באמת פנה כבר לרגש, והרגש, אתה יודע, זה דבר שבעצם האנשים הפשוטים יכולים להרשות לעצמם, ולא הפוליטיקאים. מילה? כן, תראה, לא נתנו לזלנסקי לנאום ביד ושם, אז הוא הביא את יד ושם לנאום, והוא הביא אותו לכנסת. האידיוקים ההיסטוריים פחות מטרידים אותי, עודד. זה היה אמנם נאום מאוד מאוד קצר, אבל לא מתחשב בעליל. הוא לא ויתר לנו בכלום, הוא שם לנו מראה מול העיניים, ואני מתבייש להסתכל במראה הזאת. תודה, הרד. אנחנו נצא עכשיו לעוד הפסקת פרסומת. אחר כך, אוהד חמו יביא את התיעוד היוצא דופן שהוא ישדר הערב במהדורה המרכזית, התיעוד מתוך טהרן. וגם נברר עם מתן יעקב איזה סוף שבוע חורפי מצפה לנו. התוכנית משודרת בחסות.
הנה בקליפת אגוז מה שאמר לפני כחצי שעה ולודימיר זלנסקי, נשיא אוקראינה, לחברי הכנסת. Я залишу вам вибір відповіді на це питання. Я зауважу лише одне. Байдужість буває. Розрахунки, вони часто помилкові. А посередництво може бути між державами. Ви молодці. Ви вмієте відстоювати свої державні інтереси, інтереси свого народу. І ви точно можете допомогти нашому. חבר הכנסת יולי אדלשטיין, הרוסים, שאני מניח לא אוהבים את האירוע הזה, הזהירו את האנשים בישראל שאיתם הם מדברים, אל תלכו עוד צעד אחד קדימה. אז אנחנו... אני שואל אותך. נצטרך לקבל הנחיות ממוסקווה איך להתנהג בנושא הזה, אני לא חושב שזאת מדיניות נכונה. הרוסים, כפי שאנחנו ראינו לא פעם כבר, מבינים את האינטרסים של רוסיה, ואני אומר את זה עוד פעם מתוך ידיעה, מתוך מפגשים שקיימתי כבכיר ישראלי עם, עם נציגי הממשל הרוסי. אבל הם גילו גם הבנה לאינטרסים שלנו. אתה יודע, בערבון מוגבל. בערבון מוגבל תמיד, איפה שזה חופף את האינטרס שלהם. ולכן כשאני שומע את נבואות הזעם על כך שכל הטיעון בסוריה ייגמר, יש אינטרס מובהק. של מדינת ישראל ושל רוסיה בסוריה, והוא שהאיראנים לא השתלטו יותר מדי בסוריה. ולכן גם כאן אפשר לבנות על אינטרסים, ובנושא של מה שקורה עכשיו, כשמותקפים בתי חולים ובתי יולדות ובתי ספר בכוונה תחילה, לנקוט עמדה הרבה יותר ברורה, ולא לנסות את המשחק הזה של השוטר הטוב והשוטר הרע, שמדברים בכמה קולות מתוך אותה ממשלה. נינו, האירועים הללו לא מפריעים לפוטין להמשיך לתקוף היום מהים, הוא תוקף את מריופול. ממש לא, יותר מזה. אנחנו שומעים גם היום, גם אתמול, הם מתגאים בזה שהם ידעו להשתמש באותה מערכת קינג'ל או חרב, שזה טיל אלכוהולי. זה סיפור של היום, אבל, של אתמול, אבל עד היום הם מדברים על זה. שום דבר לא משתנה בשטח. עודד, אנחנו רואים כאן מודל של צ'צ'ניה. למרות שבצ'צ'ניה הוא נלחם נגד הטרור, לא נגד האמריקה, כן? אבל אותו מודל מצד אחד... כמעט הפצצות שטיח, מודיעין בריטי כבר מזהיר, עוד לא הגענו באופן מסיבי לשם, אבל תיאורטית זה אפשרי. בצד שני, לנסות לדבר, זלנסקי עוד פעם היום ברעיון ל-CNN, קורא לפוטין, בוא נשב ולדבר. פוטין יכול להיות מאוד שיגיע, רק שבמקביל הוא עושה את מה שהוא עושה בשטח. דוב הרוסי עם גב על הקיר, תוקף. רק עוד שאלה אחת, יולי אדלשטיין. החותן שלך, ליאוניד נבזלין, הודיע שהוא מחזיר, מוותר על האזרחות הרוסית שלו, כי היא הפכה להיות, כמו שהוא הגדיר, אות קלון. זה לא דבר ששומעים הרבה מאנשים שבאו מרוסיה. אני למען האמת לא כל כך ידעתי שיש לו עדיין אזרחות רוסית, אבל אני אגיד לך כך. אני עזבתי את ברית המועצות ב-87, כשכבר בגיל 20, ב-79, אמרתי, אני לא מתכוון לחיות שם. לכן אני לא בא אליך, עודד, על תקן של פרשן, מה שקורה בין רוסיה ואוקראינה. אני בא אליך כישראלי, ואני חוזר ואומר, כשאנחנו נאבד את הזכות שלנו לדבר ולקרוא לעולם על כך שאנחנו... תמיד מגינים על ערכים דמוקרטיים, ותמיד בצד הנכון של ההיסטוריה, אנחנו לא נגיע רחוק. ובקונפליקט הזה אפשר לדבר על אינטרסים מכאן ועד טימבקטו. אבל התמונה מאוד ברורה, ולכן זלנסקי גם לא עסק חצי שעה בניתוחים של המצב. הוא מבין שאנחנו יודעים לנתח את המצב. אני רוצה להודות לכם מאוד, נינו אבסדזה וחבר הכנסת יולי אדלשטיין, ולעניין אתכם בדבר הבא. טהרן... מבפנים, איך נראים החיים של האיראנים בעיני אזרח איראני מאוד אמיץ, שתיעד בעבורנו את השגרה, את התחושות, את המחשבות. אוהדכם מוהחל מהערב, בימים הקרובים במהדורה המרכזית, אתה תביא את התיעוד הבאמת יוצא דופן הזה. נכון מאוד, יוצא דופן זו המילה, ואתה מתאר אותו כאמיץ חד משמעית, אדם שזו המחאה הפרטית שלו. המחאה שלו נגד המשטר, מאוד לא אוהב את המשטר האיראני, ואגב, יש לא מעט אנשים כאלה בתוך איראן, והוא מחליט בעצם לשתף פעולה איתנו, טלוויזיה ישראלית, הוא אגב עזב את איראן מאז שהדברים האלו צולמו, אבל בחודשים האחרונים אנחנו בקשר תל אביב וטהרן. אבל הוא עושה את זה כמחאה ולא תמורה, שילמת לו? הוא עושה את זה כמחאה, הוא עושה את זה כמחאה אמיתית נגד משטר, עריץ, כך הוא מתאר אותו.
מודע לחלוטין לכל הסכנות, ועדיין אמרנו שעזב. לא קיבל כסף. זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי. מבחינתו, אבל זו הייתה מחאה, זה הסיפור. ואני אספר לך עודד שהדבר המדהים הוא שאתה יושב בחדר עריכה, ואתה לא יודע למה לצפות. אתה יודע, עשרות שנים לא היו ישראלים באיראן, למעט פה ושם, אני יודע מה, וכנראה גם מרביתם מחופשים. אתה לא יודע איך זה נראה, אני לפחות לא ידעתי לדמיין בכלל. ואז אתה מגיע לחדר עריכה, ואתה יושב מול חומרים שצולמו אתמול ושלשום בתוך טהרן, ואני, אתה יודע, אני שולח אותו לאלף, בית, ג', ד', לכל מיני מקומות, וזה מגיע, והחומר מגיע לאט לאט, ומתחילה להצטייר איזושהי תמונה מאוד מעניינת של מה שמטריד באמת את האיראנים. איך נראים החיים באיראן? זה האינפלציה, זה יוקר מחיה. מזכיר לנו משהו. בבעיות של דיור, הרבה מאוד כסף, הסיפור של דיור, זנות, סמים, הרבה מאוד דברים ארציים, אתה יודע, ישראל פחות רלוונטית. אתה יודע מה? בואו נראה קטע קצר בהקשר הזה של יוקר מחיה ואינפלציה בכתבה. בתוך הבזאר יושבים משועממים גם מוכרי השטיחים הפרסיים, אחת מגולות הכותרת של הייצור האיראני. אתה יודע, עודד, הם לא יודעים שהם מצולמים, ואתה שומע טקסטים כאלה כל כך חריפים נגד המשטר פעם אחר פעם. עכשיו, זו דיקטטורה, כולנו מכירים, אבל באופן מפתיע אולי, יש אפשרות להשמיע יותר ביקורת ממה שאני חשבתי. זה מוזר, באמת. תגיד, הוא לא פוחד? הוא לא פוחד? הרי משמרות המהפכה יכולים לדפוק לו על הדלת, אבל אתה אומר שהוא עזב את איראן הזה עכשיו, אולי הם מחפשים אותו. מן הסתם, ואנחנו מנסים לטשטש הכל על מנת שלא יגיעו, בעיקר בגלל המשפחה שלו שנשארה מאחור. זה החל מהערב במהדורה המרכזית, וזה באמת מרתק מהמעט שראינו עכשיו. תודה רבה לך. תודה רבה, עודד. תודה. בואו נצרף אלינו עכשיו את בני קוודי, האיש והפקקים מגלגלץ. בני, מה תמונת מצב הכבישים שמובילים מבני ברק החוצה? חוזרים לשגרה לאט לאט? כן, ערב טוב עודד, חוזרים לשגרה, ואני אפילו איש בשורות, כמו שאומרים, פרסום ראשון, אני יכול לספר עכשיו שכביש מספר 4 לכיוון צפון נפתח לתנועה, זו בשורה מאוד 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 טובה, אחרי שהוא היה חסום כמעט מעל 12 שעות, אז כביש מספר 4 גאה לצפון, נפתח לתנועה ממחלף גנות עד מחלף מורשה, כמובן סו בזהירות, הכיוון ההפוך עודד עדיין חסום לתנועה, אנחנו עדיין מקבלים דיווחים שהאוטובוסים ככה מתמלאים כל פעם וממשיכים דרומה, ואז עולים רובם לכיוון ירושלים, אז המסע של האוטובוסים תסתיים בערך בשעה 8:30 בערב, ואני מניח שכמו שהבטיחו לנו, בשעה 10 הכבישים ייפתחו. תשמע עודד, זה אחד מימי הראשון השגרתיים בשגרה שאני זוכר הכי פחות עמוסים, באמת אי פעם שהיה לנו, באמת היענות שיא של הציבור, קצת הפחדה של המשטרה, ואני חושב שבמקרה הזה אי אפשר היה לגשת לאירוע הזה אחרת. בוא לא נשכח שלפני שבועיים היו לנו הפגנה בכביש 4 שגרמה לעומסי תנועה של 4 שעות, וגם ההפגנה הזו הייתה כביכול מתוכננת מראש וידענו עליה, אז אני חושב שלגשת לאירוע הזה באמצע השגרה הייתה טעות, ומה שנעשה באמת גילינו וקיבלנו היום כבישים, עודד, לא הייתה כניסה בכלל כמעט לאזור המרכז, כל כבישי האורך, 2, 4, 6 בבוקר, היו ממש ריקים, וכך לאורך כל היום, שלא לדבר על ערים גדולות בתוך גוש דן, גם גבעתיים, גם בני ברק, גם תל אביב אפילו, לא, הרחובות היו ריקים, ואנשים לא יצאו מהבית. עודד, אתה שואל מה יקרה מחר, אז מחר אנחנו כנראה נקבל את מה שהיינו צריכים לקבל כמו יום ראשון בבוקר, בוא לא נשכח, חיילים לא חזרו לבסיס הבוקר, כך שמחר מחכה לנו באמת היום הראשון האמיתי, ושווה באמת להערך לזה. דחינו ביממה את תחילת השבוע. בני קוודי, תודה רבה לך. תודה, עודד, ערב טוב. עכשיו נחזור אל כיכר הבימה. ששם כאמור שודר והוקרן הנאום של הנשיא זלנסקי. לי נעים, אמרת שהיו שם מאות רבות של אנשים שבאו גם להפגין וגם להאזין. כן,
נכון, עודד, אם יורשה לי אלפים, לפחות בזמן הנאום של זלנסקי, עכשיו כבר מתחיל להתפזר, אבל אולי זיו הצלם יכול להראות לך את התמונות של האנשים שמתגודדים כאן מאחוריי. היו כאן כמה רגעים מרגשים, אחרי הנאום של זלנסקי הייתה כאן דקת דומיה. ובעצם כל האלפים שהיו כאן הרימו את הטלפון שלהם, הדליקו את האור ועמדו כאן דקה שלמה של שקט למען אזרחי אוקראינה. לאחר מכן הושמעו כאן הנאומים, ההמנונים, גם ההמנון של ישראל וגם ההמנון של אוקראינה. ועכשיו, כמו שאתה רואה, עודד, ההפגנה כאן מתחילה להתפזר. יפה, אז זה לאט לאט מתפזר, ואני רוצה להודות לך מאוד לי. האם אנחנו יכולים לעבור אל ירון אברהם, לשמוע דיווח על פיגוע דקירה? לא, אנחנו עדיין לא יכולים לייצר את הקשר איתו, ננסה בדקותיים שנשארו לנו עוד להתחבר אל ירון. בינתיים, מתן, מה? זה הולך להיות חורפי, סגרירי עד חורפי. תראה, בזמן רגיל הייתי אומר שמחר בואו של האביב באופן רשמי, אבל אנחנו ממשיכים עם גל קור ואפילו גשם בהמשך, אז בואו נתחיל קודם כל עודד עם היומיים הקרובים, מחר וגם ביום שלישי אנחנו ממשיכים גל הקור שלנו, טמפרטורות נמוכות מהממוצע, מעונן וגם גשם קל מדי פעם, מחר לא גשם חזק כאמור, אבל הוא יכול לרדת כמעט בכל חלקי הארץ לפרקי זמן קצרים. ואם אנחנו נמשיך להמשך השבוע שלנו, החל מיום רביעי, כבר מזג אוויר אחר לחלוטין, מערכת גשם חדשה, ממש כמו בחורף, עדיין טמפרטורות נמוכות, גשם בעיקר באזור הצפון והמרכז, גם השיטפונות שאנחנו מכירים בנחלי מזרח הארץ, אזור ים המלח וגם מדבר יהודה, רוחות חזקות, ואופציה לשלג בערי הצפון, כן, אביב עם שלג בערי הצפון, מאוד מאוד חריג לעונה. אם אנחנו נסתכל על התשקיף שלנו לימים הקרובים, אתם רואים, עדיין נשארים מזג אוויר יחסית קריר, יום שלישי כאמור ירידה בטמפרטורות, כשמשעות הלילה תיכנס אלינו מערכת הגשם, היא תלווה אותנו ברביעי, חמישי וגם בשישי, בעיקר בתחילת היום עם איזושהי מגמה של החלשות, כנראה שלג בערי הצפון, אולי אפילו בצפת בחמישי הקרוב, בעיקר בשעות הבוקר, שנראה עודד מעבר לטווח התחזית שבת, קצת יותר נוח. תודה רבה לך, מתן. עכשיו ננסה ליצור קשר עם ירון אברהם. ברס אל עמוד היה שם פיגוע דקירה, שני שוטרים נדקרו, ירון. כן, ואת הפיגוע הזה עודד שאירע כאן לפני שעתיים בשכונת רס אל עמוד, מכנים במשטרה פיגוע מזדמן. זה התחיל כאשר כוחות המשטרה נכנסו עם כוחות הכיבוי בכלל לכאן לשכונה כדי לסייע בתגבור לחיבוי האש, הם יבטחו את אותם קבעים, ואז התפתחה כאן סוג של קטטה בין התושבים במקום. המשטרה ניסתה בכלל להפריד בין הניצים, ואז אחד החשודים כאן מפגע, פשוט ניצל את ההזדמנות ודקר שני שוטרים, אחד מהם במצב בינוני, הוא פונה לבית החולים שערי צדק, השני נפצע קל ונכבש כאן במקום, אבל בשורה התחתונה הפיגוע הזה הוא סוג של פיגוע ממש מזדמן. לא היה כאן איזשהו תכנון ראשוני לאירוע הזה. התושב הזה, הפלסטיני, שכרגע בשלב הזה כוחות הביטחון דולקים אחריו, אנחנו רואים את הכוחות כאן מאחורינו, מנסים להגיע אליו, לא תכנן את זה מראש, הוא זיהה את השוטרים והחליט לדקור אותם. כאמור, שני פצועים, אחד קל, השני בינוני. עדיין כוחות הביטחון מחפשים אחר המחבל הזה. ראינו בדרך לכאן הרבה הרבה פקקים, וגם שערי העיר העתיקה שפשוט גורים כדי למנוע את היציאה או את הבריחה של אותו מפגע, של אותו תושב השכונה, שכאמור ניסה לדקור את שני השוטרים, דקר את שני השוטרים, ופצע אותם קל ובינוני. ירון, תודה רבה לך על העדכון הזה. פיגוע דקירה מזדמן, כך הוא מוגדר. כאמור, שני שוטרים נדקרו, אחד מאושפז בית החולים שערי צדק, מצב בינוני, השני נפצע קל וטופל במקום. זה מה שאנחנו רוצים לספר לכם היום, נשוב לכאן מחר בחמישה לשש, נמתין לכם כרגיל, עכשיו תורך, ערב טוב קרן מרציאנו. ערב טוב עודד, תודה לך, שלום לכם וערב טוב, מיד בתוכנית חיסכון, תחקיר מה קורה במוקד המשלוחים של הרשתות הגדולות, והערב שופרסל, המוצרים שמובילים בלי קירור מספק, השליחים שגונבים פריטים והבשרים שנתחנים כבר שעות לפני, מיד תיעוד מהמצלמה הנסתרת של עובד סמוי ששתלנו. ההגרלות לדירות המוזלות יצאו לדרך, מיד כמה אנשים נרשמו, וגם בחירה במשרד השיכון עונה על השאלות שלכם. ומנחם, עם החיילים, מגיע יחד עם השף שאול בן אדרת לתותחנים במוצב ברמת הגולן. הפסקה קצרה, כבר חוזרים.